משימה של עבודה כוללת קסם בצידה אתה תצחק אך פה הכל משחק והתפקיד בתוך שנייה הופך פתאום לסוכריה זו לא טעות, הטריק כל כך פשוט קח כפית של סוכר בית, תמתיק את התרופה תמתיק את התרופה, תמתיק את התרופה קח כפית של סוכר מיה, תמתיק את התרופה זה עניין פשוט בקר לשנן אותה כדאי שתיכנס לראש כי היא תמיד עוזרת לי להסתדר בלי קושי סופר קלי פרג'ליסטי קצפייה לי דושי ים דם דילי ים דילם ים דם דילי ים דילם כשהייתי עוד ילדה בת ארבע לא יותר עברו עליי ימים קשים וכלום לא הסתדר אבל ביום בהיר אחד למדתי מילה מילה גדולה דבר נפלא וכך היא מתחילה סופר קלי פרג'ליסטי קצפייה לי דושי לשנן אותה כדאי שתיכנס לראש כי תמיד עוזרת לי להסתדר בלי קושי סופר קליפרג'ליסטיק אספי עלי דושי סופר קליפרג'ליסטיק אספי עלי דושי לשנן אותה כדאי שתיכנס לראש כי היא תמיד עוזרת לי להסתדר בלי קושי סופר קליפרג'ליסטיק אספי עלי דושי סופר קליפרג'ליסטיק אספי עלי דושי לשנן אותה כדאי שתיכנס לראש כי היא תמיד עוזרת לי להסתדר בלי קושי סופר קליפרג'ליסטיק אספי עלי דושי לשנן אותה כדאי שתיכנס לראש כי היא תמיד עוזרת לי להסתדר בלי קושי סופר קליפרג'ליסטיק אספי עלי דושי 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 לשנן אותה כדאי שתיכנס לראש כי היא תמיד עוזרת שנן אותה